Voy a mirar, po. Saje mina. Papá. Maja muti. Zeus, ¿qué es por esto jamás tú le mina, ok? כל הכבוד, יפה מאוד. החזקת אותו. יפה, להמשיך. תקשיב, אתה עוד פעם נלחם עם האופנוע. תסתכל, תסתכל, חכה רגע. תנשום אוויר, הכל בסדר? תקשיב, תנשום, להירגע. רגליים על הרגליות. תסתכל קדימה, תסתכל על הדרך לשם, ועכשיו תתחיל לנסוע, יהיה בסדר. יופי, יופי, מעולה, מעולה. כן, יפה מאוד. יאללה, בואו נחצה ביחד את הכביש. Come on, come on.